זקן. אוזניים. אוזניים גם. גב. הייתי שמעת there's an itchy spot. I gotta get that spot. היא כמעט מה זה שם? I'm the only one who cared about the turtles. עכשיו אנחנו נלך לראות את העגורים. I like turtles. הנה הביזונים, שם את I like turtles too when there's a beaver next to them. Stop moving. You stop moving. The turtles are talking. Stop. But there's flies on you. כן. Are the turtles talking? לא, זה הסרטים. Oh. Her teeth אתם are יודעים red. שסבא דני היה בגינוסר, הוא לא קיבל דמי כיס כמוכם, בשביל סתם לחיות, אלא הוא היה צריך להרוויח את הדמי כיס. אז הם היו תופסים קרפדות, כן, שמים אותם בשקים ומוסרים אותם לבתי חולים. למה? לבדיקת הריון. עושים קרפדות בדיקת הריון? כן. איך עושים קרפדות בדיקת הריון? אני לא יודעת בדיוק איך, אני יודע. אבל זה היו ככה עשו בדיקות הריון. אני יודע איך. יש בשקים של נשים הורמון שאם שמו אותו Please stop moving, please. לשנות צבע? לא. They check on eggs. מה הן עושות? ככה עשו. לפני שעשו בדיקת דם פשוטה.